טוב חברים, עכשיו נעבור לפאנל שיעסוק למעשה בייחוד של הפורום הציבורי, שהוא חבירה ושותפות של לא פחות מ-18 פילנטרופים משמעותיים במדינת ישראל ובעולם, וכולם ביחד מנסים לקדם את המשימה החברתית הזו ברמה הלאומית. אני חושבת שמה שמאפיין את כולם זה בעיקר מעורבות אישית וניסיון רב גם בפרויקטים אחרים שהם לקחו על עצמם והצליחו לעשות בהם שינוי, והמעורבות האישית יש בה הרבה יותר מאשר בכל תרומה כספית. השילוב בין שניהם הוא כנראה מה שעושה את השינוי. ראשית נזמין לכאן את מייסד ויושב ראש הפורום הציבורי כפרי הנוער והפנימיות בישראל, מר אבי נאור, בבקשה. יושבת ראש ומייסדת עמותת למרחב, הגברת שולה מוזס. יושבת ראש דירקטוריון עירונית תל אביב וקרן דניאל, יושבת ראש מועצה ציבורית זוהרים, גברת מירב מנדלבאום, לא ראיתי אותה קודם, הנה, יופי. ויושב ראש קרסו מוטורס ויושב ראש קרן סטלה ויואל קרסו, מר יואל קרסו. הפקעתה עם כל המכוניות, מגיע האחרון. מגיע מלאכי. באמת? טוב, תכף נפרט את הפעילות של כל אחד ואחת מכם עד החבירה לפורום ובכלל, אבל אני קודם רוצה כאילו מצד אחד להצדיע לכם, מצד שני קצת לכעוס, כי בעצם אמרה פה קודם דורית בר שדה, שהתקציב זז מהפנימיות ועבר לקהילה ובעצם נוצר שם איזשהו סוג של בור, והנה עכשיו יש מי שימלא אותו. וזה מה שקורה כל הזמן. כלומר, פילנטרופים הם אלה שאולי מחזיקים את האצבע בסכר, ואנחנו, החברה האזרחית, הופכת להיות שוב תלויה בגביר בהרבה מובנים. כלומר, מצד אחד זה מבורך, מצד שני זאת עוד פעם תלות שאנחנו לא יכולים לאפשר לעצמנו במדינת רווחה. מי מכם רוצה לענות לי ראשון? השאלה, לא השאלה היא, עד מתי נהיה תלויים במימון של פילנטרופים? כמה בעיניכם, ושוב, זאת שאלה קצת בעייתית, כי אתם אלה שנותנים, אז כאילו למה להתקיף אתכם, אבל עד כמה מבחינתכם, זה לא באמת איזשהו כיסוי של בור שהמדינה משאירה מאחוריה? אפשר? בבקשה. אבי, מה אתה רוצה לענות? ודאי ש... טוב. באופן מקרי יש לי דעה. דבר ראשון, עובדתית זה לא נכון. תקציב המדינה 400 מיליארד שקל או משהו כזה. כל הפילנטרופיה מהארץ ומחוץ לארץ שמגיעה למדינת ישראל זה בערך 16 מיליארד שקל. אז לכן כבר זה עדיין טיפה בים יחסית לתקציב. כן, לך תתאשפז חס וחלילה במחלקה בבית חולים. תראה שתמיד כל מחלקה היא בתרומה של מישהו, יש תמיד... לא, אני לא אומר שאין חוסרים. רגע, סליחה. אני אומר, הפילנטרופיה לא מחזיקה את מדינת ישראל, העובדה היא של הפרופורציה של התקציבים. זה דבר אחד. דבר שני, חלק מהפילנטרופיה, מה שהוא עושה, הוא בעצם מאתגר ויוצר עדיפויות חברתיות שאחרת לא היו קיימות. ומכיוון שאנחנו יושבים כאן בפורום של כפרי הנוער והפנימיות, אז הדוגמה הטובה ביותר זה מה שקרה עם שיפוץ המבנים. בסופו של דבר אנחנו פילנטרופים, נכון. באנו אבל למשרד החינוך ואמרנו חייבים לשפץ. אז הם באו ואמרו כן, יש לנו כסף אבל לא מספיק. שאלתי אותם, אם אנחנו נביא כסף פילנטרופי, האם אתם תוכלו לגייס את הכסף? אמרו כן. הלכנו לקרן, במקרה הזה קרן ויינברג, אמרנו, המדינה יש לה כסף, אם היא תשים כסף, אתם תשימו? אמרו כן. בצורה כזאת עשינו שידוך, שהוא בעצם שיתוף פעולה בין המדינה לבין הפילנטרופיה, שיתוף פעולה שמביא עכשיו למומנטום של שיפוץ מבנים, בערך במאצ'ינג של אחד לאחד. זאת אומרת, מה שהמדינה נותנת, גם הפילנטרופיה נותנת. כן. בלי זה, המדינה לא הייתה נותנת. זאת אומרת, כסף פילנטרופי חכם
גורם למדינה לשים יותר ממה שהתכוונה, לא פחות ממה שהתכוונה. או שאנחנו מוותרים לה, אתה יודע, אנחנו אומרים המדינה, המדינה זה אנשים, זה אנשים שיושבים ומקבלים החלטות, אף אחד לא יגיד, אין לנו כסף למלחמה, נכון? יהיו לנו תמיד, יהיה תמיד תקציב לטילים, לכלי נשק, למה שרק תרצה באמצע מלחמה, אז חייב להיות גם כסף כדי לטפח ילדים שצריכים את העזרה הזאת. כלומר, אני חושבת שזה בעצם מאפשר, וכאן אני אשמח אם אתה תגיב, מר קרסו, בעצם מאפשר לאנשים להגיד, אוקיי, נסתדר. לא צריך ללחוץ על כלום. זה מאזן היום. אני רואה את העולם של הפילנתרופיה. אני אתן דוגמה. כן. פנו לדגול בשנת 60 או 61, ושאלו אותו איך הוא רואה את השלום באלג'יריה. הוא אמר, זה באופק. מה זה האופק? זה אותו קו שככל שמתקרבים אליו, כל מה שהוא יודע לעשות זה להתרחק. בואי נגיד שהתקציב של מדינת ישראל יהיה 800 מיליארד שקל. לא יהיו דברים נוספים שנרצה לעשות, תמיד יהיו דברים נוספים. נרצה יותר בריאות, יותר חינוך לילדים, יותר השכלה לילדים, בתים יותר מרווחים, גנים, אין לזה גבול. אין לזה גבול, ככל שנתקדם תמיד תהיה פילנתרופיה. ואני מסכים שהפילנתרופיה היא הקטליזטור של הממשלה, של המדינה, של המוסדות. כי אנחנו אנשים עם חזון שרוצים לקדם דברים, הממשלה אמורה רק לטפל בקטסטרופות, עד שאין קטסטרופה היא לא מטפלת, וגם כשיש קטסטרופה לא תמיד היא מטפלת, אנחנו מעין סמן, אנחנו מעין קטליזטור, אנחנו ציפורים שמרחפות מעל ואמורות להביא את המסר. זה התפקיד שלנו. אתה יכול לשתף אותנו בכמה אתה תורם בכל שנה? בכמה אני תורם? כן. אני תורם כל מה שאני יכול ומעבר, מבחינת מיסוי. הכל, הכל. יש לי בעיה, יש לי בעיה כפולה. א', שאני לא יודע להגיד לא, ועל זה אחד הדודים שלי אמר לי, מזל שאתה לא בחורה, ובית אני אוהב מה שאני עושה, ואני רואה המון דברים שזקוקים לתיקון, אני לא מתיימר לתרום את הכל, אני מתיימר גם, עוד פעם, כמו שאמר אבי, להיות קטליזטור ולגייס כוחות נוספים שישתתפו בדברים. אוקיי. תרשי לי לבוא ממקום חיובי ולהוריד למקרה הפרטי שלי. כי בעצם כששאלת חשבתי, מה ששאלת קודם את הבחור, למה הוא עלה, והוא אמר לך למה לא. אני חושבת שהמקום הוא מקום של אנשים טובים, של אנשים שרוצים לעשות שינוי, של אנשים שצומחים, ואני אוריד לדוגמה מאוד קטנה, לא למילים גדולות. ארבע בנותיי היו בבית ילדים, בית אלעזרקי בנתניה. הכרנו את המקום לאט לאט, הצטרפה לחמשת ילדיי נערה מקסימה, שהיום היא השישית בילדינו. אסיה, שאני מאוד גאה בה, היא סיימה את הפנימיה, עברה לגור איתנו, שירתה 3 שנים במשמר הגבול כלוחמת, היא התחילה לפני שבועיים ללמוד בבר אילן, חינוך ומנהל חינוכי, היא רוצה להיות מנהלת פנימיה. אנחנו במקום הזה, שראינו את הבנות שלנו, איך הן מקבלות, לא איך הן נותנות. היו יחד עם 200 ילדים שנאלצו לעזוב את הבית, ילדים מקסימים. ראינו את הלקונה שיש בגיל 18. פנימיה עשתה עבודה נהדרת, מגיל 2, זה קלט חירום, ועד גיל 18. בגיל 18, back to square one, מדינת ישראל הפילה ידיים. וזה נעסוק במושב השלישי בדיוק בעניין הזה. והגינו רעיון לקחת את הבוגרים ולתמוך בהם. לקחנו דירה לבוגרים בוגרות, עזרנו להם בזמן הצבא, עזרנו להם בשלב הבא, כשהם סיימו את הצבא, תוך כדי זה שאנחנו מסיימים את דמי כיס, ללמוד מקצוע, ועזרנו להם להתחתן. במספרים, אורלי, אנחנו היום ב-120 בוגרים, מתוכם כ-45 נשואים, להם יש 64 ילדים. 64 ילדים הללו, זה סיפור ההצלחה שלנו, בקטנה, כי הילדים הללו יגדלו בבית. סגרנו את מעגל המצוקה, אחרי 2-3 דורות של ילדים שהיו ילדי פנימיה, הדור הרביעי כבר גדל בבית. אז למה לא? ואם אפשר במקום הזה, כאנשים פרטיים, לבנות איזשהו אפילו לא מודל, רעיון שנבנה מאנשים שיודעים גם את עולם העסקים ויש להם לב, ויכולים במקרה גם לתרום מכספם. לפני 2 עשיתי את זה בזוהרים, מה שכתוב פה, כפר נוער של הרב גרוסמן, של מי שננטש או עזב את המערכת החרדית. מקום מקסים, את אותו סיפור, אני בונה עכשיו 3 שנים שם,
תמיכה של עוד 3-4 שנים יד בגב, כמו לילדים שלי. תהיה בחורה בת 36 ואני עדיין משלמת לטיפול שיניים. אז זה למה כן, לא למה לא. כן, אגב, זאת עוד שאלה, שאלה מה המדינה מסירה אחריות מהשיניים, כאילו הם איזה איבר חוץ גופי, אבל כן, את צודקת, אני לחלוטין מסכימה איתך, זה פשוט הדבר הכל כך מתסכל על זה, שאני מכנה אותו תרבות השנור, כלומר שכל הזמן מבקשים מאיתנו כעם, לא רק פילנטרופים, לתרום ולתת, והעוני בעצם רק מעמיק, ואנחנו לא רואים כמה הדבר הזה משתנה, אז אני מדברת מתוך מקום של תסכול. זהו, ואולי מה שמשנה כאן את העניין זאת הנתינה, ופתחתי בזה, הנתינה האישית והמעורבות האישית, ולא רק לתת כסף וכך. על פני המים. את הגעת אחרי לא מעט חיפושים ותהיות, נכון? למקום הזה בחייך. קראתי על כמה קריירות שונות שהיו לך לאורך השנים. אני אומרת שכל החיים שלי, החיים הבוגרים, דרך אגב אני בוגרת פנימיה, אז יחד עם ענת, גם ענת המנכ"לית של הפורום, אנחנו בוגרות של בויאר. ואני מודה על השנים האלה בפנימיה. בחיים הבוגרים שלי באמת החלפתי כל 5 שנים, לא כי הייתי לא יציבה או לא מתמידה. לא, את פשוט נורא מוכשרת, חילמאית, זמרת, אופרה. כי הייתי צריכה לעשות, כן, הייתי צריכה לעשות וי על רשימה מאוד מאוד גדולה, אבל אני אומרת כל הזמן שכל ההחלפות האלה של קריירות ומקצועות הכינו אותי למקום שאליו הגעתי לפני 14 שנה, וזה הקמת למרחב, ואני כבר 14 שנה שם, ואני לא מחליפה, ואני לא רואה את זה, לא רואה את ההחלפה באופק. אני אומרת, לגבי מה ששאלת קודם, שהממשלה כמובן יכולה וצריכה לעשות יותר, ואנחנו צריכים לעודד ולדרוש ממנה. אני בעיקר הייתי רוצה לראות את הממשלה תומכת בתוכניות, כלומר נכנסת כשותפה לתוכניות שכבר פילנטרופיה הקימה, הוציאה כסף כדי להוכיח את ההיתכנות, הוציאה כסף כדי לבנות מודל קיים, לחקור אותו ולהוכיח שהוא אפקטיבי. ועכשיו, אחרי שזה כבר ככה, הפילנטרופיה כזרז, כקטליזטור, כיזם, יכולה לנוע הלאה, והממשלה צריכה להיכנס במקום. ומה אנחנו רואים? שגם אם הממשלה נכנסת, ברוב המקרים היא רוצה להיכנס לפיילוטים, היא רוצה להיכנס לתוכניות חדשות שעדיין לא היו. אז זה מצוין לעודד יזמות, זה יופי, אבל צריך גם, זה לא רק לעודד, לקחת על עצמה דברים שכבר הוכחו כמוצלחים. וזה חוסך זמן וכסף, ואז אפשר בעצם למקד את הפעילות. כי אני חושבת שהאחריות של הפילנטרופיה היא באמת לראות מקומות שהממשלה, שזה בעצם מין רכב מאוד מאוד גדול, לא יכולה לראות, והפילנטרופים כן יכולים לראות ולהיכנס למקומות קטנים. אני חושבת שהאחריות של הפילנטרופיה זה לבנות את המודלים האלה בצורה אפקטיבית, ואחר כך להעביר אותם הלאה. וזה מאוד חשוב. אבי, למה כפרי הנוער? הלא יש כל כך הרבה נושאים בעייתיים. בוא ספר לנו מה חיבר אותך בעצם למקום הזה, כי אתה יודע, אנחנו יכולים לחשוב על זה שאם ילדים גדלים בבתים הרוסים או בתים שגורמים להם נזק, יכול להיות שצריך לפתוח בית ספר להורים, אולי בזה צריך להשקיע. יש לנו כל כך הרבה כיוונים. למה בחרת דווקא במקום הזה? טוב, יש לזה שני כיוונים. השכל והלב. האמת היא שנכנסתי לרמת הדסה כמעט במקרה, רצינו, היה ברית לילד ורצינו את המתנות מהברית לנתב לאיזשהו כיוון. אשתי אמרה, בוא ננתב את זה לילדים ונוער בסיכון, שאין להם את הפריבילגיה להיוולד בבתים כמו שלנו. הגענו לרמת הדסה, שזה בקריית טבעון, איפה שאני גדלתי וראיתי בזה איזושהי סגירת מעגל. כשהתחלתי לפעול ברמת הדסה, בהתחלה זה היה לגמרי ספורדי, הבנתי שאם לא יהיה פתרון סיסטמטי, אז בסך הכל אנחנו מספקים את אולי את הלב מבחינה זאת שעוזרים לילדים, אבל אנחנו לא נותנים איזשהו פתרון שייתן להם עתיד. למה, מה מצאת שם? מצאתי כפר שהסגל מאוד מאוד אוהב ודואג. אבל מצד שני, כאשר אנחנו שאלנו את עצמנו מה אנחנו רוצים, א', נתקלנו בילדים, דיברנו עם ילדים בגיל 18, חסרי אמונה בעולם הבוגרים, במדינת ישראל, מנוכרים מהחברה.
הם לא מאמינים שהם מסוגלים לעשות משהו עם עצמם. אנחנו ראיינו בוגרים של רמת הדסה, אני מדבר על כמעט לפני 15 שנה, בוגרים שאז הם כבר היו בוגרים של 5, 10, 15 שנה, לא ראינו בוגרים שבאמת עשו משהו משמעותי עם החיים. הם בעצם חזרו לאותו מסלול משפחתי מהם הם באו. ולכן הבנו שאם אנחנו לא יוצרים כאן איזשהו חזון שונה, אז אנחנו לא באמת נותנים להם עתיד אחר. אנחנו אולי נשפר וננעים את החיים שלהם בתקופה שהם ברמת הדסה, אבל כשהם ייצאו, הם לא ייצאו עם משהו. לא היו בגרויות, לא גיוס לצהל, שזה רק אינדיקטורים, זה לא מטרה בפני עצמה. ואז בצד הלב פעל השכל, אמרנו צריכים לעשות משהו, לקבוע חזון, אסטרטגיה. אני באתי מתחום הניהול, מתחום העשייה, הדברים האלה היו ברורים לי איך צריכים לעשות. ואנחנו ראינו ברכה בעמלנו, ראינו שכשעושים את הדברים נכון, דברים משתנים, וכאשר לוקחים את הצוות, האוהב והאכפתי, לא החלפנו שם אנשים בכלל, זה היו אותם אנשים. אבל קבענו שם כמה דברים בצורה שונה, איך צריכים לעשות, קבענו תוכנית עבודה, כל מיני עקרונות שמאוד חשובים, אני לא אכנס לזה, והתחלנו לראות תוצאות. אז אנחנו אמרנו, רגע, אם זה כך, זה באמת היה די יקר, כי שמנו שם הרבה כסף. לא יכלנו לקחת בעצמנו כמשפחה את כל כפרי הנוער במדינת ישראל. אבל אמרנו, חייבים למצוא פתרון סיסטמטי, פתרון רחב לכל כפרי הנוער והפנימיות במדינת ישראל. ככה שמה שקרה זה באנו בגלל הלב ונשארנו עם הלב, אבל עם תובנה שמה שאני אמרתי קודם בנאום, החוליה החלשה בשרשרת היא זאת שקובעת את חוזק השרשרת. ואם אותה אנחנו לא נחזק, אז החוליה, השרשרת החברתית של מדינת ישראל תהיה חזקה כחוזק החוליה החלשה. כן. ולכן זה הרציונל אחרי פעילות ועבודה עם ילדים ונוער בסיכון. כן, ואיכשהו באמת החוליה הזאת פחות מדברים עליה בחברה ומקבלת פחות תשומת לב, אבל מה, אני כבר נותנת לך לדבר, מה היעד? מתי תדע שאפשר לפרק את הפורום? כלומר, מתי הדבר הזה יושלם? תראי, אנחנו מחפשים ג'וב סקיוריטי, יש לנו ג'וב סקיוריטי. להיות פרגמטיים, לא נראה לי שהפורום הזה זה משהו שהנה עוד 3-5 שנים ואנחנו נגיע למטרה. אני רגיל במשימות כאלה לצערי הרב, גם בנושא בטיחות בדרכים. אופטימי כמו באור ירוק אני רואה, כן. אני אופטימי משום שאני רואה שעם מאמץ של החברה האזרחית היא מסוגלת לעשות את השינוי והיא מסוגלת לכוון את המדינה לשינוי. אבל במדינת ישראל, ואפשר לנתח למה ומשילות, גם מה שיואל אמר, אף פעם לא יהיה די תקציב לכל הדברים, ודרך אגב, אנחנו בהיבט של כמות הפילנטרופיה, אנחנו במצב יותר טוב מה שהיינו, אבל אנחנו פחות טוב ממדינות אחרות. זה נכון. צריך לזכור את זה. תכף נדבר על זה. איך אז אני מאמין שהמשימה שלנו לא תושלם, כל הזמן נצטרך להיות גלגל התנופה בין הממשלות ובין השרים ובין הגופים השונים בממשל הישראלי. מירב, רצית להגיב. רציתי להוסיף עוד משהו, התוכניות שאנחנו לא רק בבית אלעזרקי, נעשים בעוד מקומות שפילנטרופים הראו, לימדו אותנו שיש פה התמאה של שינוי בחיים של הילדים מגיל כיתה א', כי ברגע שהכנסנו את זה לכל המערך, ויושבת פה אפרת שהיא עובדת סוציאלית שמלווה את הבוגרים, וכאשר הכנסנו את התוכנית הזאת ודיברנו עם הילדים מכיתה א', והם ידעו בבית ג' ד', בי' א', שהם לא ננטשים, הם לא הולכים לשום מקום, ואנחנו שם בשבילם, ואנחנו נהיה שם. וכשנשאלתי על טיפול שיניים ואמרתי, מה, טיפול שיניים זה בוגרים? אז אמר לי מנהל הפנימייה יהודה כהן, עד מתי את תומכת בילדים שלך? ואז אמרתי לו, I rest my case, הבנתי. נכון, טיפול שיניים בגיל 28 לבוגר, כן, מאין הוא ייקח את זה. אבל כאשר זה מוטמע ויש אופק ויודעים שאנחנו נצליח, כולנו נצליח,
אסיה, זה היה לה ברור שהיא הולכת ללמוד, השאלה אם תלך ללמוד את זה או את זה, אנחנו מצליחים לשנות חיים, לא רק בנקודתי, אלא לטווח ארוך, כי כאשר אותם בוגרים יעזבו ויהיו, ימשיכו להיות סמוכים, גם מבחינת עלות של, של המדינה, הם ימשיכו להיות נסמכים על, על אוצר המדינה. בואו, ברגע שאנחנו נותנים להם עוד פוש, ומטמיעים את זה לילדים, הם בגיל 24-5, הם אנשים נפלאים, יש להם את זה. ההפך, יש להם הרבה יותר אמביציה מהילדים שלי. הם פושרים והם יצליחו. כן, אבל זה נורא מתסכל, כי אתה באמת משקיע את תונך ואת מרצך, ואני קודם דיברתי פה עם מנהל של אחת הפנימיות, שסיפר איך הוא מממן מכיסו מאבק משפטי גם במשרד הפנים, כדי להעניק מעמד לאחד הילדים, ואיך שהוא, לא רק שהמערכת כאילו שומעת את התחריותה, היא גם לא עוזרת לפעמים כשהיא צריכה לפתוח את הדלת, ואני מניחה שאת נתקלת בלא לא מעט תסכולים כאלה לאורך הדרך. אני רוצה להגיד שלפני 14 שנה, כשהתחלנו בתחום הזה של צעירים, צעירים זאת אומרת גיל 18 ומעלה, חסרי עורף משפחתי, לא היה אוזן קשבת, לא הייתה אוזן קשבת לצורך הזה. כולם אמרו, צעירים חסרי עורף משפחתי, רק רגע, הם בעלי צרכים מיוחדים, הם אלימים, הם מכורים לסמים, אם לא, למה צריך לעזור להם? והיום כבר מבינים, 14 שנה עברו, עשינו עבודה מאוד מאוד חריש עמוק, מבינים את זה, ואף על פי כן, באמת, לא תמיד יש מי שעוזר. אני רוצה לברך בהזדמנות הזאת את הפורום, את פורום הכפרים והפנימיות, שלפני שנתיים החלטתם לקחת על עצמכם גם את הבוגרים, ולא לעצור בגיל 18. לעצור בגיל 18 מבחינת כל מי שמשקיע עד גיל 18, זה בעצם לבזבז. כי משקיעים עד גיל 18, ואחרי זה הם עדיין חסרי עורף, הם עדיין אין להם תמיכה, הם עדיין לא יכולים לבד, הם לא יכולים לנצל את הפוטנציאל שלהם, ואז מה שהשקעת יורד לטמיון, ואת צריכה להשקיע, לא את, אבל הממשלה, צריכה להשקיע, כן, הרבה יותר כדי להרים את אלה שנופלים. במקום להמשיך ולהשקיע עוד קצת, לדאוג להם, לא הרבה, הם יכולים, ואז להפוך אותם לאזרחים שתורמים למדינה. אנחנו עשינו מחקר לא מזמן שמראה שחמש שנים אחרי שהם בוגרים את למרחב, כלומר בגיל 25-26, חמש שנים אחרי זה הם כבר החזירו, לא לנו, למדינה, את כל מה שלמרחב השקיע בהם. זה לא שווה, אתם מכירים איזושהי השקעה עסקית, כלכלית, משהו, איזשהו עסק. אם אתם מכירים, תגידו לי, אני גם רוצה להשקיע שם. בבטיחות בדרכים. בטיחות בדרכים זה נכון, בבקשה, אבל כלכלי. את אמרת שאת רוצה להשקיע. כן, זה בסדר, אנחנו כבר עושים ביחד, אה? אתם מכירים איזושהי כלכלה עסקית שבאמת נותנת ROI, כמו שאמר בנט, תוך חמש שנים? אני בדיוק רוצה להתחבר לדיאלוג הזה שהיה פה עכשיו. את אמרת שאת רוצה להשקיע, אתה צד מיד את המשקיעים. אתה אגב תורם, אם אני זוכרת נכון את הנתון הזה, את החלק הגדול ביותר מיונחה ביחס לאחרים, וזה אדיר, אבל אתה גם, אני חושבת, יודע איך לגייס אחרים כדי לתרום. ואני רוצה לשאול אותך, הטלפון שקיבלת מאבי, אם זה היה בכלל שיחת טלפון כזאת, אמרה לך מה, ואיך אתה שוקל, כן, אני מניחה שפונים אליך רבים ומבקשים את תרומתך, איך בכלל שוקלים ובודקים במה כדאי? בואי נתחיל, זה לא היה אבי במקרה הזה, זה היה שמואל אבואב, ידידי, שטמן לי מלכודת יחד עם אלי אלאלוף, הזמינו אותי לפנימיה בתזכיר לי, שמואל? סילבר? כפר סילבר. אבל עוד פעם, אני אמרתי, אני סוג האנשים שבמקרה הזה לא יודע להגיד, לא, האסטרטגיה, בואי נגיד, של הקרן המשפחתית ושל לאן שאני שואף כל הזמן, האסטרטגיה היא חינוך וסגירת פערים, צמצום פערים. ואני חושב שבדיוק מה שעושה אבי, שמואל, מה שעושה הפורום, זה חינוך וסגירת פערים, כך שהרבה שכנוע לא היה צריך. מצד שני, ראיתי את צורת העבודה ומאוד אהבתי אותה. ראיתי שאני יכול ללמוד בניהול של הקרן שלי את צורת העבודה של הפורום, וזהו, מיד הצטרפתי. אני כותבת לעצמי שאתה לא יודע להגיד לא, ובפעם באה ש... זאת אומרת, אתה יודע שאנחנו מחפשים לא מעט. אני מניחה שכן סירבת פה ושם לאנשים שפנו, מה הקריטריון הוא... כן, אני מניח שכן. חוסר אפקטיביות? אני מניח שכן, כי יש סדרי עדיפויות, בכל אופן.
ואפקטיביות, זה אחד הדברים החשובים. אני עד היום לא בדקתי את זה, אבל אני מניח שכן, כן. לא בדקת עם הכסף שהשקעת? לא, אני מעורב, לא, לא, אז אולי לא הסברתי את עצמי נכון. לא שמתי את זה בתור אבן בוחן, אבל אני מאמין באיזה מושג שאני חושב שאני המצאתי, שנקרא סולם מסלו לפילנטרופיה. אוקיי. אוקיי? איך אתה מתחיל קודם כל בלא לעשות כלום? זה כאילו קו האפס. אחר כך זה לתת צ'ק, אחר כך זה לתת שניים, לתת עשרה. אחר כך להבין שאתה לא רק יכול, שאתה לא יכול רק לתת צ'קים, שאתה רוצה להיות יותר מעורב ולהוביל דברים שאתה מעוניין בהם. זהו. אז איפה כל החברים שלך בעניין הזה? כן, אני חושב שכל החברים שלי נמצאים לא כאן. לא החברים שעל הבמה פה. אני מדברת על אלה ששומרים את הכסף חזק בואי, אצלם. אז אוקיי, בואי נגיד כך, וזה נכון, כי הפילנטרופיה זה כמו אדווה. אני התחלתי לבד, הקמתי את הקרן של הגרעין המשפחתי, אשתי, הוספתי אותה, אחר כך באה האתר ואמרה לי, רגע, סליחה, ומה עם הילדים? צירפנו גם את הילדים, לכל אחד מהם יש את הכיוון שלו, שהוא מעוניין בו. גייסתי את המשפחה היותר נרחבת, הבעלים של קרסו מוטוס, אנחנו עסוקים הרבה בפילנטרופיה, ובלהגדיר לעצמנו דברים שאנחנו רוצים לעשות. גייסתי את קרסו מוטוס עצמה, שהיא גם פעילה מאוד בעולם הפילנטרופיה, והלכתי מעבר לזה וגייסתי את כל יבואני הרכב בכדי לפעול למען החינוך הטכנולוגי. כן, אבל שוב, אנחנו מדברים פה על משפחה. אתה יודע, זה בעצם, אני כבר נתת לך דבר, זה בעצם סוג של אבסורד, אולי אתה תענה, כי באמת המשפחות שמחזיקות בנתח הנרחב של הכלכלה הישראלית, אולי גם יוצרות מין מצב כזה של עוני שאליו נקלעות משפחות ובסופו של דבר ילדים חיים בהם במצוקה, בגלל באמת משכורות נמוכות, בגלל חוסר חלוקה נכון של משאבים, ודווקא הם אולי קופצים את ידם יותר. קשה לגייס היום אנשים לתוך פרויקטים כאלה? אני רוצה לדבר על הנתינה במדינת ישראל כמה מילים. אבל אתה לא פוליטיקאי, אתה צריך לענות לשאלות. לא, לא, זה, אני בהחלט מתייחס, אני כן. מתייחס לנושא. אנחנו כאן, מבין הארבעה, אנחנו שלושה, מרב, שולה ואני, אנחנו שייכים לגוף שנקרא יכולים נותנים. זה גוף שמטרתו להרחיב את הפילנטרופיה במדינת ישראל. אני חושב שצריך להסתכל על השני חצאים של הקוס. מצד אחד, שיעור הפילנטרופיה במדינת ישראל עולה. הפילנטרופיה האישית יותר מאשר הפילנטרופיה התאגידית. הציבור הממוצע תורם הרבה יותר מאשר האנשים העשירים. לא, לא, אני מדבר לא רק על הציבור הממוצע, על מה שנקרא household. אני מדבר על נותנים פרטיים בניגוד לתאגידים, ששם הנתינה היא פחותה. כל אחד מאיתנו לצורך העניין, אנחנו לא תאגיד. אנחנו לא משנה אם זה בצורה של קרן או לא בצורה של קרן, אנחנו נותנים מההון המשפחתי שלנו, לא מאיזה הון ציבורי של חברה תאגידית. עכשיו, הנתינה היא גדלה באופן קבוע במדינת ישראל. אם מתוך ה-16 מיליארד שקל שנכנסים, שבמדינת ישראל יש כפילנטרופיה, 8 מיליארד זה כסף ישראלי, 8 מיליארד מבחוץ. חצי מהפילנטרופיה היא ישראלית. ככה שיש לנו בהחלט, כאשר מסתכלים על, על החצי המלא של הקוס, יש, שמעתי איזה הערה, לא שמעתי את הערה. יש לנו בהחלט מצב שהוא משתפר. וצריך לזכור, התרבות שלנו מאיפה באנו, אני תמיד נותן את אבי כדוגמה. אבי היה מפאיניק, עבד בהסתדרות, מועצת הפועלים וכן הלאה. אם אבי לא זכה לראות אותי במצב כבר שאני יכול לתת כסף, אבל אני הרבה פעמים מדמיין את השיח איתו. אם הוא היה יודע שאני נותן כסף, הוא היה אומר, בשביל מה? תיתן למדינה, היא יודעת כבר מה לעשות עם זה. אז באמת חל שינוי, והשינוי הזה מתחולל להערכתי בערך ב-20 שנה האחרונות, וזה הצד המלא של הקוס. אנחנו בהחלט יכולים להיות גאים, ואני מרחיב את הדיבור על זה,
משום שאני לא חושב שזה נכון שהבונטון הישראלי יהיה למה ישראלים לא נותנים. ישראלים נותנים ויותר מהתדמית שלנו. מקבלת את החצי הזה של הקוס. כן, משפטי סיכום משלכן, כי אנחנו צריכים להתחיל לסיים. אני רוצה להצטרף למה שאבי אמר, ולומר שאומנם זה לא קל, לא קל למי שמבקש ומי שרוצה לשכנע, ולא קל למי שמבקשים ממנו. אבל ביכולים נותנים, אנחנו מצאנו איזושהי דרך, אנחנו חושפים את עצמנו ואת העשייה שלנו, ואנחנו, תם הזמן, זה בסדר, אבל זה... כן, כן, זה לא אליי. תתלמי לגמרי. ואנחנו מנסים, על ידי חשיפה עצמית שהיא לא פשוטה, היא לא פשוטה, אנחנו מנסים לשמש דוגמה ומופת ולעודד אחרים, ואני רוצה להוסיף שאני פשוט אגואיסטית. אני עושה את זה לא רק כי אני רוצה לעזור למישהו אחר ושיהיה לו טוב, בוודאי שאני רוצה, אבל אני רוצה שיהיה לי טוב. יהיה לי טוב מזה שאני חיה בחברה שהיא טובה יותר, עם שוויון הזדמנויות יותר גדול, ויהיה לי טוב מהסיפוק שאני מקבלת, ואני באמת מזמינה את כל מי שיכול, כל מי שנותן, שייתן יותר, ומי שעוד לא נתן, שינסה. זה לא רק שזה לא כואב, זה כדאי. ובעיקר להפסיק לקטר ולהתחיל לעשות, כי זה בידינו. את כל כך צודקת. בבקשה, מרב. גם כמשפט סיכום, יש פה המון אנשים טובים. באמת יש אנשים טובים. אני פוגשת רק אנשים טובים. וזה כיף לך, אני רוצה לבוא איתך. אז בואי, תהיי שותפה. אבל לא כל הזמן. אנחנו נהווה, את מאירה בעין, ואני תמיד מנסה להעיר באלף. אז נהיה שותפות טובות. ביוזמה שלנו, אנחנו במבחינה מסוימת, אנחנו אנשים פרטיים, ואני תמיד אומרת, אני יצאתי מהארון, כי ראיתי שיש אנשים טובים שלא יודעים איך לעשות את זה. ואנחנו נותנים להם איזושהי ליווי, אני אישית, מובילה אנשים כי אמרו לי, איך היית? הייתי יו"ר עמותת רעות, ואני מתעסקת בכל מיני דברים, כי אני בעצמי הגעתי לדברים, ואנחנו צמחנו מלמטה. אבל אנשים אינם יודעים, אז אנחנו נותנים להם את הליווי, את היד, ואומרים להם, בואו, לא לכתוב את הצ'ק. להיות מה שאנחנו קוראים לזה אצלנו נתינה אסטרטגית, ללוות את התהליך, להיות חלק, לעשות שינוי, להביא אותו אחר כך גבוה יותר, להצטרף. אנחנו הצטרפנו לאבי כי הוא ענה לי על צורך, שזה לא יהיה רק בשתי פנימיות, אלא זה יהיה בכל הפנימיות בארץ. אני לא יכולה להגיע לזה לבד, אני יכולה להגיע לזה איתו. אחד ועוד אחד שווה שלוש. אדיר, אני גם יכולה לומר לכם ש... אמרתי זה שמחקרים מוכיחים שמי שמתנדב באמת ונותן מעצמו חי 11 שנים יותר בממוצע מאחרים, אז גם הרווחתם פה. בדיוק, תחיו עוד 131, נכון. משפט סיכום שלך? אני שמח לעסוק בפילנתרופיה. אני פוגש אנשים נהדרים. זה נותן לי אפשרות, אחרי שבניתי את הקריירה שלי, לפתוח בקריירה חדשה. מאושר? שרק תמשיך להיות. תודה רבה לכם, חברים. תודה.